בשעה טובה ומוצלחת, התחדשתם בדירה חדשה מקבלן? בואו אני אראה לכם ריצוף צף במרפסות קבלנים. ריצוף צף, השיטה הנכונה לריצופי חוץ, ללא חומרי מליטה, העריכים מונחים על גבי הרגליות לפי הגובה הנדרש, מישור אחיד בין חוץ לפנים הבית, ספוגות פתוחות למעבר של אוויר ומים, מפלס עליון מפולס, וקיבלנו מרפסת מהממת. נמצא איתנו גרי מבוצעת שקד ריצוף שביצע את ההתקנה בכל הפרויקט, והוא ידגים לנו איך מניפים את האריח על ידי הוונטוזה. כמובן ללא חומרי מליטה, על גבי תשתית איתום עם שיפועים נכונים למים. ריצוף צף, הפתרון המושלם לרפסות קבלנים. אותי אתם יודעים איפה למצוא, לשירותכם.